איי איי איי, איזה יום הולדת, איזה יום הולדת יש לו לאיש הזה. איזה יום הולדת. מזל טוב, מזל טוב, כל העולם. לא רואים, אבל כל... כל העולם, בדיוק. מה להוציא קודם, את המשקפיים או את המסכה? כן. מזל טוב, חמוד. תודה. מזל טוב. תודה רבה. תודה לכם. הייתי שמח להגיד לך גם תתחדש, אבל לא. אני עוד עובד על הממון. תתחדש, בדיוק כשתגדל, תהיה לך כזאת... M1 Performance, ה-135M, מדהימה. אלקנטרות, עניינים. מנוע 2 ליטר בועז על משקל... אתה יכול להוריד את המסכה דרך אגב, כי אתה בתוך המכונית והיא חוטאה במיוחד עבורנו, אתה יכול להוריד גם את המסכה, הכל טוב. אני לא לוקח את זה בסדר. לא? מרגיש לי... 2 ליטרים. אתה קצת עם דיסטנס, בוא, תוריד את זה. 300 ו... הנה, 300 ו... קצת כוחות סוס. 306 כוחות סוס. אל תגנב לו סוסים, 6 כוחות סוס. כן. 0 כל ל-100. סוס פה... נחשב. או, 0 ל-100. פחות מ-5, נכון? 4... 7, 8? 8, 8. 4, 8... הנעה כפולה. הנעה כפולה, X-Drive, למרות שביום-יום... היא זורקת את הכוח לקדמיים, ורק כשצריך זה הולך לאחורים ומגיע במקסימום ל-50-50. יש בי תחושה שעכשיו... הגיע הרגע שאתה צריך להזניק את... פה, לשגר ועכשיו. אותה. אז לרגל יום ההולדת הבא, ותודה לכולם על הברכות. אנחנו משגרים אותך על שנת ה-43 בחיים שלך, כשאתה סוגר היום את השנה 42. למה אתה מלשין? זה לא מלשין, זה בכבוד. 42 זה... רבים יגידו, מה? 42? ילד. בדיוק. תמיד יש להגיד ילד. אגב, בדיוק. למה אני מסתובב איתך? תמיד אני מרגיש ילד לידך. לא, אני דביל, אז זה לא קשור. אתה גם ילד. כן, סוג של. אפשר לשגר במקום לדבר? יש תהליך, נעשה אותו מבפנים. עשינו את כל התהליך. בוא, עשית? נחזור עליו מבפנים? כן, די, איתנו, שמנו את זה ימין. רגע, רגע, אז אני... תתחיל מבחוץ, סגור חלון ויאללה. לך על זה! אוקיי, ככה זה צריך להיות. לא, זה תמיד מבלבל, זה על הדלת למעלה, ליד הפתיחה. זאת שנת 2020 או הלכתי לאיזה שנה אחרת? הלכת קדימה בדיוק. רגע, רגע, תן לי. אני צריך לשים את החגורות. תמיד. אם יש משהו שהם פספסו כאן, וסליחה על הקטנוניות הזאת. לא, אני מסכים איתך. רק כדי להשלים את האווירה. סתם החגורות. חגורות, בדיוק. איפה הפסים האדומי היפה שיש על השטיחונים? הכחול אדום הזה, בדיוק. את הגימור אם הזה בכל מקום שאנחנו אוהבים. זה, למה? ויש את זה כבר בערך. על הכיסאות כאן, וזה בדיוק. כן, קצת... טוב, תן לי את זה. ונחזור על התהליך הפעם. מתוך המכונית? בקרת החלקה נוטרלה, שמנו... זה התנאי לנטרל את הדבר הזה? כן, מצב ספורט. נכון. עברנו לראשון כאן. הנה, זה דולק שם ספורט טראקשן. ספורט טראקשן. אתה רואה? בצהוב קטן כזה נחמד? נכון. נהדר. טוב, אני תמיד שם את היד גם כן. בוא נה, זהר, פעם שעברה. חיסלת אותי, אוקיי? זה היה אלים. אני לא חוויתי את זה עוד. מה שלא היה לנו בשיגור הקודם, זה הרעש. הצליל, נכון, היה חסר לך. פה, וואו, ביג טיים הוא נמצא. אתה מוכן? כן, אני חושב. רקס חזק עד הסוף, ומדביק את הרגל פשוט על הדוושה עד שאני מרגיש שהוא הגיע למקסימום של הטורים, וזורק. תדביק. וואו! יואו! ההגה התפרע לך ביד? ההגה היה חצי מסובב. יואו! אימאלה! תקשיב! הדופק שלי קפץ מכלום ל-2000 בשנייה וחצי. נכון, עדיין בשנת 2020. זו הייתה בקרת שיגור, חברים. אז אנחנו מכאן ממשיכים ליעד הבא שלנו. מזל טוב. תנשום. מזל טוב.